זה אלן יפעת גליק. אלן קרנוזה. ואלה הדברים שנמצאים על השולחן שלנו ביום הזה, בצל הפיגועים בירושלים. האם אנחנו לפני גל טרור של מחבלים ילדים? ננסה להבין עם המורחים שלנו איך אפשר לעצור את טרור היחידנים. נהיה עם הדיונים על המהפכה המשפטית שנמשכים, ואיתם גם הניסיונות להגיע להידברות. וגם אפליקציה נגד אלימות, האם הטכנולוגיה היא התשובה לרצח נשים, האם אפשר להתריע מראש, לילי בן עמי, אחותה של מיכל סלע, זכרה לברכה, תהיה איתנו. ועוד משהו, יום אהבה, נדבר על הזוגיות שלנו, סוף סוף, בטינדר. בואי נדבר על הזוגיות שלך, קיבלת פרחים, לא קיבלת פרחים. קיבלתי אימוג'י. אוקיי. אז אימוג'י במקום זר פרחים, האם שלחו את זה גם לכם, והאם זה עובד? יאללה, שנתחיל. נתחיל. שוב שלום, ברגעים אלה מובא למנוחות סמל ראשון אסיל סוואיד, שנהרג אתמול בערב בפיגוע באוטובוס במחנה הפליטים שועפאט. סוואיד בן 22 מהכפר הבדואי חוסניה, הותיר אחריו הורים ושישה אחים ואחיות. ההלוויה שלו מתקיימת כעת בכפר מגוריו. בואו נשמע דברים שאמר מפקדו. אם כבר אנחנו מתחילים ואומרים את הדבר הזה, חשוב שכולם ידעו איזה בן אדם הוא היה, איזה שוטר הוא היה. הוא היה שוטר מקצועי, שידע לעשות בין, את ההבדל בין חברים לבין מקצועיות. שוטר שלא ראה אף אחד ממטר, עשה את העבודה שלו כמו שצריך. היה אמור לצאת בעתיד לקורס מקים, בקורס הקרוב, ולצערי הרב, זה לא קורה. היה אמור לקבל את המצטיין ביום העצמאות, שאין מה לעשות, והשם עם מה שקרה ומה שהיה באירוע הזה, אבל היה בן אדם. שאין אחד בפלוגה, אין אחד בכל עוטף ירושלים שלא יודע מי זה, מי זה אסיל. כולם ידעו מי זה, כולם ידעו. עצוב, ובעניין הזה אנחנו אומרות עכשיו שלום לדוד צור, לשעבר מפקד מחוז תל אביב במשטרת ישראל ומפקד משמר הגבול. שלום, שלום. אני רוצה קודם להתייחס לאירועים האחרונים, לאירועי הטרור האחרונים, שמספר אירועים כאלה קרו על ידי ילדים. האם אנחנו לפני איזשהו גל טרור של ילדים? טוב, ראשית תנחומיי למשפחת סוויד ובכלל למשפחת משמר הגבול. אירוע קשה. אני לא בטוח, אם כי צריך להבין שבכלל כל אירועי הטרור האחרונים האלה שאנחנו רואים, ואני לא מדבר על המבצעים שמתבצעים בג'נין ובשכם, שזה מבצעים על תאי טרור, אלא דווקא במזרח ירושלים, כפי שראינו גם את המפגע מסילואן לפני שבועיים, וגם המפגע מאתמול, וגם האירוע של הדריסה הנוראי בשישי. האירועים האלה, בסופו של דבר, בתוך ההגדרה הכללית, וכרגע אני מתעלם מהגיל, הם של הזאבים הבודדים. אני לא יודע, אני לא מכיר את כל הפרטים מהאירוע אתמול. מה גורם לילד לקחת בעצם את הגורל ככה ולנסות לפגוע? אז צריך להבין שאנחנו מדברים פה על רקע של הסתה מאוד מאוד משמעותית ברשתות. זה תווך שאולי לא היה מוכר בשנים הקודמות, אבל אנחנו קוראים לזה דור הטיק טוק, ובצובה של דבר אנשים, יש תופעה שאנחנו מכירים אותה גם מהפלילי וגם בטרור מאוד, זה כל מה שנקרא הקופיקט, התקה. שאנשים רואים אירוע, מיד אחרי זה רוצים להעתיק אותו דבר, יש גלוריפיקציה של המפגעים האלה, השהידים וההסתה, כל העיסה הגדולה הזו, כשמכניסים אותה לתוך חבילה אחת, מאוד קשה אגב לנטרל את זה, מאוד קשה גם להיכנס פה לאיזה מעגל סיכולי, כי בהיעדר מודיעין, אין פה איזה מודיעין, כן. אין פה איזה מחשבה או תשתית שמתארגנת לפני. לכן צריך לדעת להתמודד עם הדברים האלה. קשור גם לזה שזה במזרח ירושלים, ולזה שזה הבטן הרכה, ולזה שיש פה מורכבות של אוכלוסייה שרוצה להשתלב, מול אוכלוסייה שרוצה לפגוע ולעשות פיגועים. איך בכלל, אם בכלל, אפשר לפתור את הקונפליקט הזה? תראה, אני לא מנסה לחפש את הרציונליזציה של אירועים מוטרפים כאלה, של פיגועי טרור. בסוף צריך להבין, אנחנו פה באירוע של הסתה מאוד מאוד משמעותי, שמביא גלים כאלה של טרור. ההבחנה בין מי שמבצע טרור לבין האוכלוסייה האזרחית הגדולה,
למעלה מ-350 אלף תושבים שנמצאים במזרח ירושלים, היא מאוד חשובה לאפקטיביות של הלחימה בטרור. לכן כל מיני הצהרות, סיסמאות, מבצע חומות מגן 2, או כל מיני דיבורים כאלה, הם א', דיבורים באלמה, שאולי נועדו לקהל הפנימי, לבייס, אבל בסופו של דבר הם לא אפקטיביים, אלא פעילות מאוד ממוקדת כנגד מודיעין, וזהו. כל השאר, הכבדה על האוכלוסייה האזרחית של תושבי מזרח ירושלים, היא אולי תספק איזשהו יצר של נקמה, אבל אין לה תכליתיות, להפך. היא עשויה ועלולה להכניס למעגל הזה יותר ויותר גורמים מפגעים. ואני רוצה שתשמעו יחד איתי את מה שהיה למפקד משמר הגבול בעוטף ירושלים לומר לנו היום. שלום. מרחב עוטף ירושלים נמצא כבר חודשים רבים בהתמודדות בעצימות בינונית עד גבוהה. בכל מרחב העוטף. זה לא רק במחנה הפליטים שואפת, בכל מרחב העוטף. אנחנו מתמודדים כנגד אירועי פחה, השלכות מטענים, ירי לכיוון כוחותינו על עמדותינו, השלכות של בקבוקי תבערה, השלכות של סלעים ברזלים וכל מיני הפרות סדר מאוד קשות. אנחנו מתמודדים איתם בהצלחה רבה. אנחנו מצליחים לתפוס מחבלים רבים. כן, אנחנו לצערנו מדברים רק על הכישלונות ועל מה שנובע מכך, כמו הפיגועים האלה. אני רוצה לשאול אותך, אומר מפקד משמר הגבול, אנחנו עמוסים, עובדים, מנסים ככה לטפל בהכל, וברקע יש את הקונפליקטים בין השר לבין המפכ"ל. אני מניחה שזה לא עוזר להרגיע את השטח בין הדרג הביצועי. אז תראי, קודם כל שמענו באמת את מפקד העוטף, גזרה מאוד מאוד חשובה, ולא דיברנו בכלל על העיר העתיקה, שזה בכלל הצפיפות שם, מה שעושה שם פלוגה ג' בתוך העיר העתיקה. אני יכול לומר לך שבדרג הזה של המגדים, המחתים, של משמר הגבול והלוחמים, המתיחות הזאת כמעט ולא משפיעה. אני יכול להגיד לך שבעניין הזה עם ישראל יכול להיות רגוע, מיטב הלוחמים והאנשים האלה מטפלים באירועים האלה ביום-יום. אלא מה, בסופו של דבר, באמת האירועים שחזינו בהם, בעיקר בהקשר של הפרות הסדר, או בהקשר של דווקא המחאה המאוד מרשימה, יש שם מתיחות גדולה מאוד בין השר לבין מפקדי המחוזות, גם של תל אביב אימאם ישד, גם של דורון תורג'מן, מעל הראש של המפכ"ל. ההתנהלות הזאת, דיברנו על זה כבר בעבר, אני התבטאתי לפחות פעמיים. ההתנהלות הזאת היא התנהלות לא מקובלת, היא בשום סטנדרט הגיוני. אתה לא יכול לצפות מהתנהלות בגוף היררכי כזה, שבו מעל הראש של המפכ"ל הוא מזמן בזמן האירוע את מפקד מחוז ירושלים. זה חוסר הבנה בכלל מה התפקיד שלו כשר. לא סתם אנחנו דיברנו רבות על העניין הזה של גם השינויי חקיקה שמבקשים לעשות בהקשר של פקודת המשטרה, בהכפפה של המפכ"ל והמשטרה לשר, שזה דבר שיכול להיות בסופו של דבר אירוע קשה. אנחנו רק באירועים האחרונים מתחילים להבין מה המשמעות של דבר כזה. כי למפקד מג"ב ולמפקד העוטף הזה שראיינתם קודם, יש מפקד אחד בלבד, וזה מפקד מג"ב, בציר הפיקוד, המפכ"ל, נקודה. אבל מישהו אחר אבל שיכול... בן גביר מדבר על הצורך הזה להקים איזה פורום של ניצבים בדימוס, אולי אתה קיבלת איזשהו הזמנה, או מכיר אחרים שקיבלו הזמנה לפורום כזה? קודם כל אין סכנה כזאת שאני אקבל כנראה ממנו בקשה כזאת, אבל... כן, אני מכיר את היועצים האחרים שדובר בהם. אני הבנתי שעשו תיקון, וטוב שנעשה ככה, כי הקבוצה הזאת שמייעצת לשר זה דבר מבורך. ככל שהוא ייקח לעצמו יותר יועצים שמבינים עניין, ושלושת הניצבים האלה שדובר בהם, אנשים עם ניסיון, מבינים עניין, וטוב שייעצו לשר, לא למפכ"ל. זאת אומרת, הניסיון שלו בהתחלה לומר, אני ממנה עכשיו איזה מועצה עליונה של ניצבים בדימוס, כדי שיצאו למפכ"ל, כי הוא איבד שליטה, ומפקד המחוז איבד שליטה. זה חוסר הבנה של איך הדבר הזה פועל, ולשמחתי בסופו של דבר, גם הוא הבין שזו תקלה חמורה. ולכן היועצים האלה, ככל שהם יעצו לו, זה בסדר גמור, אבל לא למפכ"ל. כן, דברים ברורים. תודה רבה לך, דוד צור, מפקד מחוז תל אביב של משטרת ישראל לשעבר, וגם מפקד משמר הגבול. תודה על השיחה. תודה.
תודה. והמתיחות הביטחונית נמשכת אחרי הפיגועים אתמול והעימותים עם צה"ל. שלום לאיתי בלומנטל שנמצא עכשיו בחברון, ואתה מדווח לנו על העונש שקיבל לוחם שהיכה פלסטיני והביקורת על העונש הזה. כן, שלום אורי ושרון, כאן מהרובע היהודי בחברון, לא הרחק מהמקום שבו אתמול הייתה אותה תקרית שבה לוחם מגדוד 51 בגולני תקף באלימות פעיל שמאל פלסטיני, והאירוע הזה קורה למעשה כאשר אותו פעיל מגיע לכאן עם עיתונאים זרים מארצות הברית, כתבים של הניו יורקר, ולמעשה ברגע שהוא מתבקש לעמוד ולא לעבור איזשהו קו שאסור לפלסטינים להיכנס, הוא למעשה מותקף על ידי אותו לוחם. הלוחם טען שאותו פעיל פלסטיני קילל אותו ותקף אותו, והוא בתגובה איבד עשתונות, אי אפשר להגיד את זה בצורה אחרת, ולמעשה הוא תקף אותו. ובגלל האירוע החמור הזה בצהל כבר הוציאו הודעת גינוי, ולא פחות מכך, אותו לוחם נשפט אתמול בלילה ונידון לעשרה ימים בכלא, עונש חמור ביותר, ולמעשה בהמשך גם יחליטו האם הוא ימשיך לשרת כלוחם בחטיבת גולני. והאירוע הזה מגיע כמעט שבועיים אחרי עוד אירוע, אירוע מיותר לחלוטין בגדוד 51, כאשר לוחמים בעצם תקפו את סגן מפקד חטיבת יהודה בעקבות אותו אירוע שאנחנו מגדירים פרשת גולנצ'יק ארס, שבסופו של דבר קצין הקשר קינה את סגן מפקד הגדוד בשם גולנצ'יק ארס, ולמעשה ברגע הזה מנעו ממנו להיכנס למוצבים של הגדוד, והאירוע הזה הוביל לתגרה המונית, בסיומה גם אנשים חמורים שסמגד 51 הודח יחד עם סגן מפקד חטיבת יהודה, וגם המח"ט כאן אלוף משנה ישי רוזיליו קיבל הערה פיקודית. אז המורכבות הזאת של פעילות בחברון, חיכוך די מתמיד עם פעילים, פעילי שמאל, עם אוכלוסייה פלסטינית, גם מגיע לעתים לאירועים אלימים. כן, ולא צריך להוסיף על הנזק שהתמונות האלה עושות להסברה הישראלית ולצהל בכל רחבי העולם. ועכשיו אנחנו רוצות להגיד צהריים טובים לאבי דאבוש מכל רבני לזכויות אדם ומנכ״ל תנועת הפריפריות, וליושע בן מור יוסף, יועץ אסטרטגי, לשעבר דובר ישע. שלום לשניכם. שלום וברכה. בהמשך לתמונות האלה, אנחנו מדברים גם על המציאות הביטחונית ועל כך שהפיגועים האחרונים יוצאים מאזור מזרח ירושלים, הבטן הרכה. מה עושים עם בעיית מזרח ירושלים? התמונות האלה שמגיעות מחברון זה תמצית של כל הסיפור. אנחנו כחברה מגנים, מוקיעים, מוצאים מחוץ לגדר כל גילוי הכי קטן של אלימות שיש אצלנו ממישהו שחרג מהשורה, וצריך גם למד זכות על החייל הזה. בסוף הוא נמצא בסיטואציה מאוד מורכבת, גם של איום ביטחוני שמרחף עליו כל הזמן בגלל האזורים שבו הוא נמצא וגם החיכוך שבו הוא נמצא, ולמרות זאת אנחנו כחברה, כצבא, לא מקבלים את זה. לעומת זאת, החברה שנמצאת מנגד היא חברה צמאת דם, חברה שרוצה את דמנו, שרודפת את עמנו, שמחלקת סוכריות ביום שרוצחים שני ילדים מתוקים בשכונת רמות בירושלים. זה כל הסיפור. כל השאר מסביב, שער עכשיו התחיל להביא פה קונסטרוקציות של טיעונים לוגיים, אבל בסוף יש פה עם שמבקש את נפשו של עם מנגד ומבקש לנשל אותו מארצו. אבי דאבוש, מה עושים? מצד אחד כל יש פלסטינים במזרח ירושלים שרוצים לעבוד ולחיות, ומצד שני, יש לא מעט פיגועים שמגיעים מהאזור הזה. אז בוודאי שרוב רובם של הפלסטינים, גם במזרח ירושלים, גם השכנים שלי בעזה, גם בכלל בשטחים, ביהודה ושומרון וכו', אז הם רוצים חיים טובים. לא נכון. מה לעשות? לא רגע, נכון. שנייה. הם יוצאים לחלק סוכריות בהמוניהם. רגע. ואני מכיר לעומק ומגיע לאזור שכם. מה אתה מקבל מעזה? רגע, אתה רוצה להקשיב? מה אתה נותן לעזה? מה אתה מקבל מעזה? אם אתה רוצה שאני אפריע גם לדברים שלך, אז בשמחה רבה. לבוא לפה ולהרים כל הזמן דגל, הם צמאי דם. זה לא דגל, זה היה פיגוע ביום שישי, מה, אני אמציא פה המצאות? לא רצחו שני ילדים בירושלים? ולרחוץ בניקיון כפינו, זה נחמד. השאלה אם אנחנו אחראים, ואנחנו מדברים על העתיד של הילדים שלנו, או שאנחנו רוצים כל הזמן להיות במקום הזה של הצודקים והמושלמים וכו'. ניסינו, מה לא ניסינו? אנחנו לא... רגע, אתה רוצה להקשיב?
אני שואל, מה לא ניסינו? אתה רוצה להקשיב? אני שואל, מה לא ניסינו? אתה רוצה, אבל אתה לא המראיין פה. שאלו אותי שאלה. בסדר, תגיד, תגיד על תודה. טוב, זה לא הלך ככה. זה לא הלך ככה. בסופו של דבר, אתמול דיברתי עם מישהו ממזרח ירושלים, אז הוא סיפר לי את הבדיחה העצובה, הידועה, שנכנסים לאיזה בית כדי לעצור את ריאד, והאמא אומרת, כשאתה עוצרים אותך ואתה יורד למטה, אז תיקח את השקית השפעה. זה המציאות שאנשים שם חיים וחווים. זאת אומרת, השאלה, איך אנחנו מייצרים... זה. Okay. השאלה אם אנחנו תורכנו כחברה. איך אנחנו מייצרים אווירה של תקווה? האם אני מדבר על עזה, איך אנחנו דואגים לזה שיהיה מה להפסיד? אותו דבר במזרח ירושלים שיהיה מה להפסיד? מה לא עשינו מול עזה? שאנשים לא היו מאורשים. יצאנו מעזה. נתנו להם את זה עם החממות. הקרן המטבע העולמי נתן להם כסף. מה לא נתנו לעזה ומה קיבלנו מעזה? מהיום שיצאנו קיבלנו טילים ורקטות. מה קיבלנו לעזה? אנחנו מ-2007 במציאות של מצור על עזה. למה אנחנו עושים מצור על עזה? אנחנו יכולים... אנחנו עושים מצור על עזה. אנחנו יכולים, עם כל הכבוד. תענה, למה אנחנו עושים מצור על עזה? כי סתם, כי אנחנו משוגעים. לא ילך, כי יצאנו מעזה. אנחנו יכולים לקדם. אני אגיד לך מה לא ילך. לא, אתה גם תגיד, וגם תשאל, וגם תעצור, וגם תקטע. אנחנו יכולים לקדם מציאות אחרת. אנחנו יכולים לעזור, לייצר תשתיות. הייתה תוכנית מהימין של אי מלאכותי. ראשי רשויות מהימין והשמאל רוצים לייצר אזורי תעשייה ולהכניס עובדים. אין ספק, אבל אני רוצה לשאול אותך, זה באמת שתי תפיסות עולם שונות לחלוטין. אני רוצה לשאול אותך. בואי נחבר למציאות, עזבו תפיסות עולם. לא, זה הכל. רגע, חבר. וסיסמאות, וניסיון להיות אחראים ולשנות מציאות. בוא נשים מהנקודה, ואני רוצה לשאול אותך ממש לסיום הפרק הזה של הדיון שלנו. ראינו שהקבינט מדיני-ביטחוני החליט על חיזוק המאחזים וחיזוק ההתיישבות הצעירה. זה הפתרון, לבנות יותר. בוודאי, בוודאי. זה משילות. מה יש פה? כן, בוא נסביר. יש פה עם שרוצה לגרש אותנו מארצנו. אין משהו אחר. העם הזה, מקטן ועד גדול, כולם, כולם, כולם. רגע, רגע, שנייה, יש חוקו, יש נקודות חיכוך בלי הפסקה. עכשיו, אבל תראה, עכשיו יש... אבל תנו לי להגיד רגע משפט רצוף. לא הוסיפו נקודת התיישבות חכת חדשה. כל מה שקיים שם זה נקודות שקיימות כבר 20-30 שנה. באופן לא חוקי. שאהוד ברק בהסכם המאחזים הראשון, כראש ממשלת ישראל ב-1999, הבטיח להלבין אותם. לקח 30 שנה להלבין את הנקודות האלה. אז עכשיו אתם באים אלינו בטענות, אנחנו סופר ילדים טובים. ומנגד אתה רואה את התגובות שמגיעות לא רק מישראל, גם מהעולם. אז מה, אתה רואה שר החוץ האמריקני. האמריקאים בטראמפ הם סמכו על זה, התחלף שם משטר, הוא לא אוהב את זה, ישתה מים קרים, יירגע וניסה הלאה. עובדה, תשתיבו שנייה. האמריקאים שהם השותפים האסטרטגיים שלנו, אנחנו נהנים מהמיליארדים לביטחון. ברק רביד הוא לא חשוד כמתנחל, נכון? הוא אמר היום שישראל יכולה להבין מהתגובה האמריקאית שאמריקאים משלימים עם הדבר הזה, כי גם האמריקאים, בוא תתעוררו, יש כמעט מיליון יהודים ביהודה ושומרון, על מה אתם מדברים? זה העסק הזה גמור. יהודה ושומרון לא תחולק, לא תקום מדינה פלסטינית, לא יגרשו אותי מהבית. למה? כי יש לי כבר נכדים שגרים באופרה וביישובים מסביב. נגמר הסיפור. לא תהיה פה מדינה, תהיה פה מדינה יהודית, והפלסטינים יקבלו אותנו כריבון על המדינה היהודית. ומה יהיו זכויותיהם? יותר ממה שהיה להם עד היום, יותר ממה שיש להם במצרים, יותר ממה שיש להם בירדן. נמשיך לדבר עליה. אתם נשארים פה איתנו, אנחנו נצאות להפסקה קצרה ואחריה, אם בעקבות הרפורמה, החייל הפשוט בשטח יתחיל לקבל תביעות בזירה הבינלאומית, אולי הפסקה קצרה. תכף אנחנו חוזרים. יאללה. אנחנו יכולים לעשות פה היסטוריה מיוחד. להכניס לפה 30 משפחות בבת אחת, זו רעידת אדמה. נוסע עוטפת דודר. אנא, בישי בית ליהוד. איסט סייד, סדרה חדשה, ראשון אחרי חדשות הערב, בכאן 11 וביישומון קאנבוקס לטלוויזיות חכמות. לוקחים את הטלפון לעשרה ימים. פתאום נהיה ביחד ונדבר ו... לאמא היה הכי קשה. היא לא רגילה להיות בבית. משהו הציף אותי, הבנה ש... לא לבד. אנחנו ביחד. אנחנו פה. אתה לא מאמינה שאני עושה את זה. כמה כל הבית צריך להחזיר לה? מה יש לך? תגיד. הצירה הזאת עושה משהו. מי צריך רייטים? תגידי לי. מתחילים מאפס. הערב אחרי אבירם קאץ, בכאן 11 וביישומון קאנבוקס לטלוויזיות חכמות. אנחנו לא מוכנים למות. לא טוב למות בעד ארצנו. עדיף לחיות בסן פרנסיסקו על המים.
החברה הישראלית משנה את פניה. מדינת ישראל לא נוסדה כדי להיות מדינת ההלכה האורתודוקסית. אנחנו חזרנו ארצה בשביל תל אביב, מה פתאום? חזרנו של חברון, של ירושלים. כל הזעקה שהשתקת, אתה תקבל אותה בריבית דריבית. אתה מסתכל אחורה ואתה אומר, מה? איזה מין סיפור סיפרתי לעצמי עד היום? מכונת המיתוסים, סדרה חדשה. ב-22 בפברואר, בכאן 11, וביישומון קאנבוקס לטלוויזיות חכמות. כן, היום הזה חזרנו. את יודעת, אתמול היה... כן, אתמול היה יום דרמטי בכנסת עם חוץ עליו, והיום נמשכים הדיונים בוועדת חוקה, ועכשיו אנחנו רוצים לדבר איתכם. האם בעצם הרפורמה המשפטית זה מאבק מעמדי ולא בכך מאבק פוליטי? האם אפשר לחתוך את הציבור שיוצא להפגין, או הציבור שבעד הרפורמה הזאת לימין ושמאל, למזרחים ואשכנזים? אבל בואו נתחיל קודם עם קטע של... את ראית הקטע הזה? ראיתי, אבל אני... זה מרתק, אפשר לראות... דודי אמסלם אתמול? כן, כן, ראיתי, אפשר. ראיתי. כן. בואו נראה דודי אמסלם. רובנו עובדים אצלכם בבתים! אנחנו מנקים לכם את הגינות. אנחנו, דרך אגב, שראיתי שם בהפגנה בלילה כל מיני דברים נוציצים, לא הבנתי מה זה. בסוף הבנתי שזה שעוני הרולקס של כל המפגינים שם. בואו תראו כמה מרצדסים יש פה. זה אבי, חנית את המרצדס ליד הכנסת? ברור, מרצדס אחת, כמה, והבאתי את כל הרולקסים. הסוודר שלך ועשינו... מכסה על שעון הרולקס. בדיוק, הנה, השעונים. טוב, אבל לא בצחוק. הסנטימנט של דודי אמסלם מדבר בעצם על זה שבבייס הליכודי יש תחושה של הדרה של ציבור שלם. אז קודם כל אני רוצה לגילוי נאות, אני חלק מהמחאה, ואני מוביל את המחאה בבאר שבע, ואגב, יש שם מזרחים ואשכנזים, דתיים, חילונים, ואפילו אנשי ימין. אבל יכול להיות שדודי אמסלם, הוא דיבר מדם ליבו, יכול להיות שיש דברים. ובאופן ציורי ומשסה סליחה, אותי גידלו בבית אחר לגמרי, הוא מדבר על מזרחים וכו', של אהבת ישראל וכו', אבל נשים את זה בצד. למה? מה הוא אמר שזה לא קשור? רגע, בוודאי שיש פילוח מעמדי, ובוודאי שבאופן כללי, אגב, גם במאבקים של המתנחלים, שאני מאוד הערכתי את האקטיביזם, ואני מצפה גם שאנשים לא, זה מצחיק, מזלזלים, רק 100,000 איש יצאו, באמת, זה המונים שאנחנו לא ראינו במשך שנים, מאז 2011 וכו', בוודאי שאנשים יותר חזקים יוצאים לרחוב. הייתי רוצה להיות במצב שאוכלוסיות מוחלשות, שמודרות ונרמסות, והרפורמה המשפטית לא סופרת אותם בכלל, שהם יצאו החוצה, הלוואי שנגיע לזמן. יאללה, מיד נמשיך לדבר גם על זה, אבל מה אתה חושב על הדברים? מי לנו אשכנזי יותר מיצחק בוז'י הרצוג, נשיא מדינת ישראל, איש שאני מאוד מאוד מכבד אותו, ששלשום בנאום שלו אמר, העובדה שיש שופט מזרחי אחד, בית משפט העליון, מספרת את כל הסיפור, יש קליקה של רחביה, אהרון ברק הוא הכהן הגדול שלה, ומה שקורה פה יותר עמוק, הדמוגרפיה מדברת. השמאל לא יחזור לעולם לשלטון בישראל. לעולם. בסדר. למה? אוקיי. תקשיב. תהיה צנוע יותר. לא, אני עכשיו נצמד לעובדות. ובוא תיאבק איתי על מזרחים בבית המשפט העליון, מזרחים וערבים, לא אני לך, אשמח. לא הפעתי לך, עכשיו תן לי לדבר. סבבה. הדתיים, השמרנים, המתנחלים והחרדים ביחד הם רוב מוחלט של מדינת ישראל, רוב מוחלט, לא רואה שום סיטואציה שהשמאל חוזר לשלטון, גם מה שקרה לפני שנה. אז מה אתה רוצה, לוותר על האנשים האלה שהגיעו למחות? אז מה יש פה? קליקה אשכנזית בראשות אהרון ברק, יד אחת, תקשורת, האולפנים. אתה מדבר על זה, אבל כשאתה אומר קליקה, אתה נורא מקטין את האירוע הזה. היה פה אירוע, אתמול, אתם רואים את הדברים. נגיד רצוף. יש פה קליקה אשכנזית מרחביה. אהרון ברק הכהן הגדול שלה, אהוד ברק הכהן השני שלה, אסתר חיות בשחצנות שלה, שלא יוצאת ממגדל השן שלה, נשיאת בית המשפט העליון, היא השלישית בצלע הזאת, והפרקליטות ביחד קשרו קשר נגד בחירה לגיטימית. כן, אבל אתה יודע מה, אנחנו נמשיך לדבר על זה, כי מי מבטיח לי? והם מנסים לעשות הפיכה. מי מבטיח לי כמזרחית, שאם הפוליטיקאים יבחרו שופטים, אז הם יבחרו רק בגלל שמישהו הוא רק מזרחי. לא רוצה, אני רוצה שהטובים ביותר יהיו שופטים. גם הילד שקד, מינתה שמרנים, נחזור לדבר על זה. אני רוצה שופט מזרחי, אני רוצה שופט ישר, אני רוצה מערכת משפט ישרה. יש לנו מערכת משפט מושחתת. ומגוונת. לא, היא לא מגוונת, היא מגוונת בשחיתות שלה. לא, ואנחנו רוצים שתהיה מגוונת, אני חושבת שגם אבי דבוש מסכים על זה. לא, בוודאי, צריך רפורמה במערכת המשפט, אבל אחרת לחלוטין, יש אנשים שנכלאים על מאות שקלים של חובות, סנגוריה ציבורית, הוצאה לפועל, מזרחים, ערבים. אנחנו רוצים לחזור לכנסת ולחזור לעסוק בזה. בכנסת הדיונים בוועדת החוקה על המהפכה המשפטית נמשכים, ויערה שפירא, את מצטרפת אלינו.
שלום, שלום, בהחלט. תראי, אולי נעשה סדר לגבי מה קורה היום. בדיוק. כי אתמול דנה ועדת החוקה של הכנסת והגיעה להצבעה עם השלב הראשון של הרפורמה, שינוי הרכב הוועדה לבחירת שופטים, והאיסור על בית המשפט העליון להתערב בחוקי יסוד. זה כבר עבר הצבעה בוועדת החוקה לקראת הקריאה הראשונה שתגיע ביום שני הבא במליאה. בינתיים מה שעושים היום בוועדת חוקה זה להתחיל בדיונים לגבי השלב השני, השלב הבא ברפורמה המשפטית. כרגע הוועדה דנה בכללים שיקבעו איך יוכל בית המשפט העליון להתערב בחוק רגיל, לא חוק יסוד, והחוק שרוצה רוטמן להעביר יאמר שרק ברוב של 15 שופטים מבין 15 פה אחד בהרכב המורחב הזה, וכבר אנחנו שומעים בישיבת הוועדה את לא בדיוק התנגדות, אבל בהחלט הסתייגויות של היועץ המשפטי לוועדה גורבלי, שאומר יש כאן בעייתיות, בעצם שופט אחד יוכל להטיל וטו, וזה גם אולי בעיה של פגיעה באמון הציבור, כי אם יראה הציבור ש14 שופטים החליטו שחוק הוא עד כדי כך לא חוקתי, שאי אפשר להתייחס אליו ככזה, ושופט אחד הוא היחיד שחושב אחרת, אז יכול להיות שהחוק יישאר בספר החוקים, אבל תהיה בעיה של פגיעה באמון, אלה, זה תמצית הדברים של היועץ המשפטי שם לוועדה. יש משהו חדש עם כל הסיפור הזה של הקריאה להידברות, כל צד מתבצר בעמדה שלו, עם תנאים מוקדמים, בלי תנאים, עם עצירת חקיקה, בלי עצירת חקיקה, איך יצאו מהפלונטר הזה? בדיוק זה הסיפור כרגע. אתמול ראינו את חילופי ההודעות האלה של לוין ורוטמן מצד אחד, ולפיד וגנץ מהצד השני, כשהאמירה של לוין הייתה בואו להידבר מיד, לפיד וגנץ אמרו בתגובה בסדר, אבל רק אם תודיעו על הקפאת החקיקה. עכשיו, תראו מה קורה כאן. בעצם הקואליציה הקפיאה את החקיקה, היא רק לא מוכנה להודות בזה. הרי הקואליציה יכלה כבר אתמול להריץ מהר ולהצביע בקריאה הראשונה על החלק הראשון של הרפורמה המשפטית. היא לא עשתה את זה, היא לא עשתה את זה בכוונה, על מנת שיהיה שבוע לקיים הידברות. אבל היא לא מוכנה להודות שהיא העטה את החקיקה על מנת לקיים הידברות, ולכן היא מתרצת את זה בתירוצים טכניים. ובא לפיד וגנץ ואומר, אומרים, אוקיי, אבל תודיעו שאתם עושים הקפאה בשביל לקיים הידברות, וגם כן, אנחנו לא מוכנים שזה יהיה רק שבוע. זה פחות או יותר עומד פה. עכשיו, זה משעשע בעיניי, בעיקר כי לגופה של רפורמת הרצוג, בשני הצדדים, פחות או יותר מקבלים אותה. פחות או יותר מוכנים לדבר על סמך הרעיונות והעקרונות של הרצוג. אבל מתקשים מאוד להיכנס לשיחה, כי באמת, בשאלה אם יקפיאו את החקיקה או לא יקפיאו את החקיקה, ואיזה בדיוק תנאים מוקדמים יהיו לעצם השיחה. יערה שפירה, תמשיכי כמובן לעקוב אחרי הדברים משם, מהכנסת, ואני רוצה לשאול אתכם, האם בכלל צריך הידברות? בוודאי, אין ספק. צריך הידברות. אני רוצה להפתיע אתכם. אני חושב שהימין צריך לקחת פה אחריות, לעצור את הכל. יפה. רגע, תנו לי להגיד עד הסוף, אבל. ואל תקפצו בסוף, כי הסוף יעצבן אתכם. הימין נמצא במקום של אחריות. אני חושש מאוד ממלחמת אזרחים. הייתי בטוח שאתם מכניסים, הולכים להכניס את הקטע של אהוד אולמרט, מדבר על להרים יד. ראש ממשלת ישראל לשעבר מדבר על להרים יד. המלחמה אומר, אתה בזמן הנאומים. זה שוליים. בוא להפגנות ותראה שזה שוליים. זאב רז, שוליים. דוד חודר, שוליים. אהוד אולמרט, שוליים. יהושע זה מתכזז, אני אגיד לך למה. כשטלי גוטליב מדברת ככה, זה מתכזז עם האמירה של אולמרט ורון חולדאי. משני הצדדים יש פוחלי קרש. אני מסביר רגע. בימין, השוליים של השוליים עושים מעשים שלא יעשו. בשמאל ראשי הקהל עושים את זה, לא השוליים. ולמרות זאת אני אומר, אני אומר ראש הממשלה נתניהו, תעבור על החוק, אל תקשיב ליועץ המשפטי לממשלה, קח אחריות, תודיע בלי לשאול אותה. שאתה עוצר את מהלך החקיקה לשבוע ושבועיים, ובינתיים בזמן הזה לכו לבית הנשיא הרצוג, כל הכבוד לו, שבו אצלו, יצא עשן לבן, סבבה. אבי דאבוש, בוא תתכנס את זה. קודם כל אני בעד הידברות, ואני מסכים, אני מודאג וכואב, אני גם אופטימי. אני הייתי אתמול עם למעלה מ-100,000 מפגינים, וזה מדהים, זה אנשים אקטיביסטים שהגיעו מכל הרחבי הארץ, מבאר שבע, הגיעו אוטובוסים מלאים, זה מדהים. אבל בסופו של דבר צריך להגיע לפשרה. לא נקבל, אני לא אקבל את כל מה שאני רוצה, הם לא יקבלו את כל מה שהם רוצים, ואני חוזר על זה, צריך תיקון במערכת המשפט, אבל תיקון אחר לגמרי, לטובת הפריפריות, לא התיקונים עכשיו של אליטה שמתנגשת באליטה. תודה, חברים, אתם תישארו איתנו, ומצטרף אלינו מהכנסת דוקטור אמיר פוקס, חוקר בכיר במכון הישראלי לדמוקרטיה. שלום לך, אמיר. שלום רב. איך החקיקה תשפיע על האזרח הפשוט? היא תשפיע עליו בכלל? אני לא שמעתי אותך. האם החקיקה תשפיע על האזרח הפשוט? בוודאי. היום האזרח הפשוט גם יכול, למשל, אני אתן לך דוגמה. ביטול עילת הסבירות
יפגע ביכולת של אזרח הפשוט לעתור כנגד החלטות ממשלה שפוגעות בו ישירות. אנחנו לא מדברים על עניינים כל כך ברומו של עולם, כמו למשל מינוי של שר. אני חושב שהדוגמה היפה ביותר לעניין הזה זה העניין של המיגון של הכיתות בסדרות. בזמן ממשלת אולמרט, הממשלה החליטה שלא למגן את בתי הספר בסדרות, למרות שלפי ניסויים שהיא עשתה בעצמה, ראו ש... משרד הביטחון עשו ניסויים וראו שאי אפשר. זאת אומרת, אין מספיק זמן התראה, ילדים לא מספיקים להגיע לחדרים מוגנים. עתרו ההורים של הילדים לבית המשפט העליון לבגץ, לאחר שכמובן הם ביקשו בדרכים מהממשלה עצמה, והממשלה דחתה את הבקשה שלהם, ובגץ אמר שההחלטה הזאת לשלוח ילדים לבית ספר לפי חוק חינוך חובה, לא איזשהו משהו שאתה מחליט אם לשלוח, אתה חייב לשלוח את הילדים שלך לבית ספר, הממשלה תתכבד ותמגן את בתי הספר בעלות של כמה עשרות מיליוני שקלים. כן, טוב, גם... זאת דוגמה בהחלט... זאת דוגמה טובה, אבל אתה יודע, יש את הוויכוח הזה שמי מחליט מה סביר ומה לא סביר, ולמה שופט הוא בעל יכולת ערכית גבוהה יותר מנבחר ציבור, אבל אני לא רוצה להיכנס לזה. שאלת אותי על דוגמה, נתתי. כן, זאת דוגמה מעולה. אני רוצה לשאול אותך על היועצת המשפטית לממשלה. אם היא לא טועה, הנה, כולם רוצים הידברות, ובעצם זה שהיא לא מאפשרת לבנימין נתניהו לנהל את האירוע מתוך מקום של המבוגר האחראי של הסיפור הזה, מי שיכול להביא לפשרות רחבות, אם היא לא טועה, עם כל הכבוד לחוק, יש פה גם אינטרס ציבורי מובהק שמונח על הכתפיים פה. זו שאלה טובה, אבל אני חושב שדווקא זו שוב דוגמה לזה שיועצת משפטית לממשלה או בית המשפט או כל מי שהוא משפטן ונמצא בעמדה לקבל החלטות לא צריך לחשוב שיקולים כאלה, אלא הוא צריך לחשוב מה אומר החוק ומה היא חושבת, מה דעתה המשפטית, גם אם אפילו גם מהכיוון של האינטרס של המערכת, אולי באמת, הרבה אנשים אומרים, אולי דווקא נתניהו, הגישה שלו תהיה יותר מתונה מאשר של יריב לוין ורוטמן, ולכאורה ההחלטה שהוא נמצא בניגוד עניינים מחזקת דווקא אותם, אבל אני חושב שזה דווקא נכון מצידה לחשוב על העניין נקי מבחינה משפטית ולפי עמדתה המשפטית, וגם שנסמכת, צריך לומר, היא לא מחליטה לבד. היועצת המשפטית לממשלה, ההחלטה שלה נסמכת על החלטות שכבר אושרו וקיבלו תוקף של פסק דין של בית המשפט העליון לגבי הניגוד עניינים של נתניהו בעניינים שקשורים למשפט שלו, וזו החלטה שלה, ואני חושב שזה נכון שהיא לא לוקחת שיקולים כאלה. שיכול להיות שמערכת המשפט מתנהלת באופן בלתי סביר, כי אין היום ישראלי ממוצע ברחוב שלא מעוניין בהידברות ובהסכמות רחבות, והנה פה מערכת המשפט כאילו בולמת משהו שהוא יכול להביא למצב הרבה יותר סביר. קודם כל, זה לא אומר שאי אפשר להידבר. צריך לזכור שגם שר המשפטים יכול להידבר, ורק שמעתי אתמול שהוא מוכן להידבר, ככה שאני לא חושב שיש פה, בגלל ההחלטה של היועץ המשפטית לממשלה, אי אפשר להידבר. היא פשוט נותנת את התשובה לפי הדין. היא בודקת את פסיקי הדין, היא בודקת את החוק, והיא נותנת את תשובתה המשפטית. אבל השאלה היא האם נגיד... היא לא שחקן פוליטי. אוקיי, אבל השאלה היא האם הדיון על הנבצרות הוא בכלל לגיטימי? קודם כל, זה לא דיון בנבצרות. את שאלת אותי על העניין של המניעות לפי הסדר ניגוד העניינים. זה עניין אחר. שאלה של להכריז הנבצרות זה שאלה אחרת לגמרי, שלא עליה היא עסקה בה. זו שאלה אחרת, ואם את רוצה, נרחיב בה. ומה אתה חושב פה? איפה אתה עומד בדברים האלה? קודם כל, אני בהחלט מסכים עם העמדה שלה לגבי המניעות שלו בכל עניין ניגוד העניינים. לגבי הנבצרות... עדיין לא הייתה עמדה, למעשה נאמר שוב ושוב על ידי היועצת המשפטית לממשלה שהיא לא עוסקת בזה ושאין דיונים בזה, אנחנו נשמע את עמדתה בקרוב, כי בית המשפט העליון ביקש לשמוע את עמדתה בעתירה של הנבצרות. אני יכול להגיד לכם מה החוק אומר. החוק אומר, וגם לפי שורה של פסקי דין שהיו בעבר, אגב שחלקם היו עתירות כנגד ראש הממשלה אולמרט בזמן שהיה בחקירות, בית המשפט אמר, אנחנו לא חושבים שצריך להוציא אותו לנבצרות, אבל בהחלט נאמר שם שנבצרות זה לא רק רפואי, זה גם די כתוב בפירוש בחוק היסוד אחרי התיקון של ממשלת החילופים, אני לא אכנס לניואנסים, אבל די ברור ש... וגם בתקדימים שהיו לאחר מכן, שנבצרות זה לא רק עניין רפואי. ועולה השאלה, ובית המשפט, ואני יכול כנראה להרגיע אתכם גם עכשיו, גם בעתירה שהייתה עכשיו, אני לא רואה שום סיכוי שבית המשפט יחליט שצריך להוציא כרגע את בנימין נתניהו לנבצרות, אבל הוא אכן יאמר, כמו שנאמר בתקדימים קודמים, שאם יראה שראש הממשלה למעשה מסכל את התיק שמתנהל כנגדו, פועל אקטיבית כדי למנוע את התקדמות התיק נגדו, ייתכן שיוכרז על נבצרות, אבל זה לא המצב כרגע. דוקטור אמיר פוקס, חוקר בכיר במכון הישראלי לדמוקרטיה, תודה רבה לך, אנחנו חוזרים אליכם. לאולפן, אנחנו רוצים לראות קטע שאמר אתמול השופט בגץ, שופט בגץ, אהרון ברק, נשיא בית המשפט, כן. אהרון ברק, הוא דיבר בתוכנית של רוני קובן, והוא דיבר על ישראל השנייה, כן, בוא נראה. הגישה שלנו הייתה, היא עדיין היום, אותה גישה,
שלבית המשפט העליון צריך למנות את השופטים הטובים ביותר. כל השופטים האשכנזים היו הטובים ביותר? חלק מהם בטח היו בינוניים. באמת אני שואל אותך, אדוני, איך לא היה מרוקאי אחד good enough בשביל בית המשפט העליון? איך זה יכול להיות? אבל היו. לא מרוקאי, אבל נקרא לזה מזרחי. מזרחי, כן, ספרדי. אבי, אני מכירה שופטת שרצתה להתמנות להיות שופטת בגץ. אנחנו מכירים. אנחנו מכירים למשל דוקטור יפעת ביטון, שעסקה לא מעט בהטייה משפטית שנובעת מהזהות של הזה. למשל, היא הראתה שבדיני תעבורה יש אשכנזי ויש מזרחי, שניהם עברו את אותה עבירה, אבל האשכנזי קיבל אנשים מופחתים. הסיפור הזה של הייצוג בבגץ הוא לא רק כדי לייצוג פה ליהוק של האח הגדול, כי זה בסוף משפיע על פסקי הדין, אז איך זה שלא מצאו מרוקאי אחד לרפואה להיות בבגץ? קודם כל, בעיניי זה באמת מאוד מביך, וקצת מביך ההתפתלות, וראיתי את התוכנית, ובסך הכל אני מסכים עם הרבה דברים עם אהרון ברק, וזה היה רעיון מאוד מעניין, ואני ממליץ, הנה שלכם. אבל התשובה הזו מביכה, ואני שוב אומר, בגלל זה צריך לשים את הפוקוס במקומות אחרים. הנושא של הייצוג, שהרצוג באמת דיבר עליו, הנושא של הוצאה לפועל, סנגוריה ציבורית, העינוי דין, שגם הרצוג דיבר והזכיר, לא מוזכרים ברפורמה המשפטית, ולכן זה מרגיש כמו מאבק של אליטות. באה אליטה הפוליטית, שהיום זה ימין, אגב, מחר זה יכול להיות שמאל, למרות האמונה שלך שזה לעולם לא יהיה ולא לעולם חוסן, אז באה אליטה הפוליטית, רוצה כוח על חשבון מערכת המשפט, שאגב, אם אני חוזר למקרא, מדובר על לרסן את השלטון, לא ניכנס לדבר הזה. ובוודאי שמחברים לזה אינטרסים של נאשמים, אין מה לעשות, של הנאשם, והם אמרו, רגע, והם אמרו שזה קשור. צריך רפורמה אחרת בסופו של דבר. משפט שלך, יהושע. אתה רוצה גם את התחזית להגיש? כי יש עוד... כן, אני רוצה את התחזית להגיש. הציניות עושה לא טוב ליאור הפנים, חבל. עכשיו תנוח. דוקטור יפעת ביטון, פרופסור, בשבילך. פרופסור, עוד יותר. היא ההוכחה המוחלטת. תראו, היא גם פרופסור למשפטים. גם אישה. גם מקריית מלאכי. גם מקריית מלאכי. גם ביטון. אממה, שום ושמיים, יש לה פגם נוראי שאי אפשר להיפטר ממנו. היא מרוקאית. אבא שלה ביטון מרוקאי. אבא שלי מרוקאי. והמרוקאים עכשיו נמצאים על השולחן, על המגרש. אנחנו לא פחות מאף אחד אחר. ופרופסור אהרון ברק עם השחצנות שלו, האיש שסיבך את מדינת ישראל, בכל המומה שאנחנו מצאים בה, הוא כייס את מדינת ישראל, הוא גנב אותה, הוא שדד את הדמוקרטיה בלי הסמכה. אתה אומר פה דברים מאוד חריפים. האיש הזה, תבדקו בפרוטוקולים שוועדת הכנסת שחוקקה את חוקים. אתה לא באמת אבל חושב שנשיא בג"ץ לשעבר עשה את זה ממניעים לא נכונים. הוא חשב שהוא האדם הסביר. המציאות הישראלית גלגלה עליו גם שלא תרקיות. אין לו רולקס, כי הוא איש צנוע, יש לו ערכים, אבל יש לו אג'נדה, והוא גרר אחריו את כולם עם חבורת הסמרטוטים שהייתה אז בליכוד, שהייתה מוכנה, כן, אנשים... הם הובילו את זה. נו לי רגע להגיד לכם. אנשים שרצו למצוא חן בעיני השמאל, אני אגיד לכם מה קרה. פעם היה בליכוד זרם גדול של אנשים שרצו למצוא חן בעיני התקשורת ובעיני השמאל, כי ככה אתה מקבל את היום שלך. נגמר הזמן הזה, היום אמסלם אומר, אני דעתי אגיד, ואני אגיד אותה בבוטות, ואני אגיד אותה באומץ ובחדות, ואני לא אכפת. ואנשים האלה נבחרים בהמוניהם. היום, ברוך השם, השלטון, רוב הציבור היום הוא ספרדי, אוהב את ישראל, אוהב את מדינת ישראל, אוהב את תורת ישראל, אוהב את ארץ ישראל. וכל השאר שחושב שעובד אחר כמוך, מה לעשות? הרוב חושב כמוני. הרוב המוחלט. אתה לא תהיה אחר רבים לרעות. הם ימשיכו להתווכח, ואנחנו נמשיך לדבר. בטל. תבטל אותי, תבטל את כולם, תרמסו. אז חברים, בואו נשים נקודה. תודה רבה לשניכם. ועוד בענייני הרפורמה המשפטית, בכירים במשרד המשפטים מבהירים שכיפת הברזל מתביעות משפטיות נגד חיילי צה"ל בזירה הבינלאומית. תעוף ברוח, שלום לדוקטור עידית שפרן, גיטלמן, ראש התוכנית לצבא וחברה וחוקרת בכירה במכון הישראלי לדמוקרטיה. איך הרגיש את זה החייל הכי פשוט, התוראי בצבא, במידה והרפורמה המשפטית הזאת תעבור, איך שהיא? זה יחליש את מעמדו של בית המשפט הישראלי בזירה הבינלאומית? קודם כל, אני רק רוצה לתקן, אני חוקרת חירה במכון למחקרי ביטחון לאומי, ה-NSS. אז תודה. כן, אפשר, כמובן, יש את היבטים המשפטיים של האם החיילים יהיו מחוסנים מפני תביעות בטריבונלים בינלאומיים, זה יותר במישור המשפטי. במישור הערכי,
כדאי לחלק בכלל את ההתייחסות, מה זה יעשה לחיילים הפשוטים, ואולי גם על המפקדים, באופן, ביתר סט, לשתי שאלות עקרוניות שצריך לשאול. אחד, בפועל, מבחינת, ממש בביתים הטכניים, עכשיו, עתירות, יוכלו להגיש עתירות לבית המשפט העליון, למשל, עכשיו יש עתירה שנידונה בבית המשפט העליון, על פתיחת יחידות לוחמה לנשים, האם חיילות יוכלו לעתור לבית המשפט העליון, יהיה להם למה לעתור, יהיה להם תחושה שיש איזשהו סעד, שיש איזה מישהו שמגן על הזכויות שלהם, במידה והם נפגעות, כמו כל אזרח, אבל גם בצבא. אבל למובן, אני חושב, תעמוק, ואולי טיפה מעניין יותר, זה האם הסיפור, העובדה שיש חשש אמיתי שהמערכת הזאת, מערכת המשפט, הופכת להיות משהו שהוא פחות ממלכתי ויותר פוליטי, איך הוא ישפיע על תפיסת הממלכתיות בצבא, ועל היחס של חיילים, להנחיות שהם מקבלים, לפקודות שהם מקבלים, שכשיש מערכת דמוקרטית שמתפקד באופן זה הולך להגיע, הסיפור הזה? איך זה הולך להתקדם? אז שוב, קשה, הנבואה, אנחנו יודעות למי ניתנה, קשה לדעת לאן זה יוביל. אבל אפשר לדמיין מצב, גם ימין וגם משמאל, אפשר לקחת מצב של חייל שמחזיק בתפיסות עולם, נגיד, שמתנגדות למשל לפרקטיקה של הריסת בתים. היום הוא יכול להגיד לעצמו, אני יכול לאהוב את זה או לא לאהוב את זה, או לחשוב שאישור בית המשפט העליון הוא סביר או לא סביר, אבל יש לי איזו תחושה, איזו ידיעה שיש מישהו שעושה בשבילי את העבודה, שאם הוא קבע שהדבר הוא סביר וראוי, אני יכול במידה מסוימת לסמך עליו ולשמור על המערכת הממלכתית הכל כך חשובה, שבה הדרג הצבאי מציית לדרג המדיני, ושואל שאלות כמובן, ולא עושה דברים שהם בלתי חוקיים בעליל, או שהם לא עומדים במידה של סבירות מוסרית, אבל הוא יכול לפתור את עצמו מהשאלות האלה, וגם אפשר לחשוב על ההתנתקות, יכול היה המפקד להגיד, אני לא אוהב את זה באופן אישי, אני מתנגד לדבר הזה. כן, אבל זה בדיוק מה שלא קרה ששקל שיקולים רק שנייה, אני שוב, בכוונה אני אומרת, אפשר לא לאהוב את פסיקת בית המשפט, ואני מניחה שחיילים מכל המגוון הפוליטי לא תמיד מזדהים הזדהות מלאה עם פסיקות בית המשפט העליון, רגע, אבל החשד שבית המשפט העליון אומר אמירות שהן פוליטיות ולא מבטאות את השקפתו, את הפרשנות החוקית שלו, הוא נמוך יותר. עכשיו צריך להגיד, זה לא רק בית המשפט העליון, זה היועצים המשפטיים. את לא נותנת לשאול אותך שאלה, דווקא אני פחות מתחברת לדוגמה של ההתנתקות, כי ראינו הרבה מאוד חיילים שהגיעו מתוך האזורים האלה, וראינו שבגץ לא נתן סעד, ובכל זאת הצבא נשאר בחוץ. למה את חושבת שצבא ההגנה לישראל הוא לא מספיק חזק כדי לא להיכנס לוויכוח המשפטי הזה? אני בדיוק אומרת את זה, שלמרות שלתפיסתם בית המשפט העליון אולי לא נתן סעד, או לא נתן את הפסיקה הנכונה, ההבנה, היה יכולת ללכת מאחורי הדבר הזה, ולהגיד, אין פה עניין, זה לא עניין, המערכת היא לא מערכת פוליטית. היום, אם מינוי השופטים הוא ייחשד כמינוי פוליטי, ומינוי היועצים המשפטיים ייחשד כמינוי פוליטי, וכל המערכת הזאת תהפוך, יהיה מעליה איזשהו חשד של חיילים שהיא משקפת אינטרס פוליטי ולא משקפת הבנה, נסכים איתה או לא נסכים איתה, אבל הבנה של המערכת הדמוקרטית ושל פרשנות החוק, כמו שהיא, החשש שלי פה הוא לא, אני לא מדברת עכשיו לגופו של החלטה, אני מדברת על מה זה יעשה לחיילים, איך הם יעמדו במצב שבו יש אולי, שהם נדרשים לבצע פקודה שהם לא עד הסוף מסכימים איתה. שהיום, כמו שאמרת, ואמרת נכון, בהתנתקות, לא היה גל של סרבנות, בין היתר, כי הייתה הבנה שדרג צבאי עושה מה שדרג מדיני אני אומר. והשאלה היא, בהינתן שאחת המטרות של הממשלה הזאת באמת היא להגן על חיילים בשטח מפני תביעות, איך זה מסתדר? אז שוב, אז קודם כל זה צריך, ימים יגידו, וגם החלשת בית משפט עליון, זה לא דבר שקורה מהיום למחר, אבל כמובן שהיכולת להגיד לעולם, אנחנו שופטים ואנחנו חוקרים ואנחנו בודקים ויש לנו מערכת משפט חזקה, תלויה בזה שהעולם יאמין שמערכת המשפט שלנו היא חזקה, היא שומרת חוק, היא מקיימת עקרונות משפט בסיסיים. ככל שהתדמית והדימוי וכמובן המציאות כלפי הקהילה הבינלאומית הולכת ונשחקת, גם היכולת שלנו להגן על חיילים מפני העמדה לדין בטריבונלים בינלאומיים, הולכת ופוחתת. זה מתמטיקה מאוד פשוטה. כן, עידית שפרמן גיטלמן, את יכולה להגיד שהצלחת להעביר את המסר. תודה, אותנו שכנעת. ביי ביי. ואחרי שלפי החוק גם אוכלוסיות מוחלשות יכולות היו לרכוש את הדיור הציבורי שבו הם התגררו, היום בא שר הבינוי והשיכון גולדקנופ ומחליט יותר אי אפשר. כן, אז בואו נדבר עם חברת הכנסת נעמה לזימי מהעבודה על הסיפור הזה. השר גולדקנופ מחליט שלא להאריך את חוק רן כהן, אבל אולי הוא בעצם רוצה לקצר את התור לאנשים שממתינים לדיור ציבורי. כי אם אפשר למכור את הדירה, אז יש פחות דירה במלאי.
כן, שלום לכם. עכשיו בדיוק סיימתי דיון בנושא הזה בוועדה שלי, ועדת הצעירים, כיוון שהנושא הזה קשור בניתוק עוני רב-דורי. ואני רוצה להגיד שזה לא או-או. זכות הרכישה היא זכות חשובה של האוכלוסיות הכי מוחלשות שיש. החוק הזה הוא חוק חברתי מהמעלה הראשונה. הרצון להרחיב את מאגר הדיור הציבורי צריך להיעשות בניתוק מהדבר הזה. יותר מזה, החוק הזה תוכנו אמר שהכסף שיגיע מרכישת הדירות יחזור חזרה לקניית דירות, אלא שהוא לא מולה כמו שצריך. אבל נעמה, את מדברת איתנו על עובדות. לא רכשו דירות. את מדברת איתנו על עובדות, אז בואי ניתן קצת עובדות. היו 150 אלף דירות וזה הצטמצם ל-60 אלף דירות. נכון. היו 400 אלף דירות לפני הרבה שנים. נכון. וזה הצטמצם מאוד. נכון. בעצם היינו מדינה ענייה שבנתה מכספי תרומות לאורכה ולרוחבה דיור כקורת גג, כזכות אוניברסלית, זכות יסוד. הפכנו למדינה עשירה עם פחות מ-2% של דיור ציבורי לעומת 14% ממוצע ה-OECD. ובעצם מה שעושים זה שמנקחים אוכלוסייה מוחלשת ואחרת את זכאי הדיור הציבורי אל מול הדיירים הממשיכים, הדור הצעיר, שרוצים להפסיק לחיות בעוני. ואמרתי לשר שיכולה להיות לו פה הזדמנות להתחיל את הכהונה שלו בדבר שהוא הכי סמלי וערכי שאפשר, זה חידוש החוק החשוב הזה. במקום להתחיל את הכהונה עם קטם. אבל הוא מאמץ את העמדה של המשרד. זה לא שהוא עכשיו החליט על דעת עצמו. יותר מזה. זה אלה אנשי המקצוע שהחליטו. אנשי המשרד שיבשו ורמסו את הדיור הציבורי במשך עשרות שנים עד למצבו הנוכחי, הם אלו שלא תומכים בהערכת החוק. רגע, חייב להגיד למען ההוגנות שיכולות להיות אלטרנטיבות. לא חייב שכולם יגורו בדיור ציבורי. אפשר סיוע בשכר דירה. וגם צריך, בוא נספר לך. גם צריך להגיד שבסוף יש מלאי דירות מאוד מצומצם. וזה לא שהוא לא מעריך את הסיוע לאנשים שלא יכולים להרשות לעצמם דיור מוסדר ומכובד, אלא שפשוט הם לא יוכלו לרכוש את אותם דירות. אבל תחשבי על מישהו שהוא בהמתנה לדיור ציבורי, ובינתיים מישהו אחר קונה דירה. ברור שאנחנו חושבות עליהם, בגלל זה אני אומרת, זה לא או-או, זה קודם כל בנייה מסיבית. תראי, המדינה היא הבעלים של 93% מהקרקע, היא יכולה לפתור את המשבר הזה בשנייה. עכשיו, הסיוע בשכר דירה הוא הבדיחה הגדולה, כיוון שהוא לא מתעדכן כבר שנים רבות, הוא עומד על כ-700 שקלים, שמתדלקים את שוק השכירות. 2 מיליארד ש"ח בשנה הולכים על סיוע לשכר דירה במקום על בנייה וקנייה ורכש של דיור ציבורי שהיה כבר מזמן מחסל את כל ממתיני הדיור הציבורי אם זה היה הולך למטרות הנכונות. בעצם מעצימים את הכיס של בעלי הנכסים, של בעלי המשאבים, ועוד יותר מדללים את המעט משאבים שהמדינה הקצתה לאנשים המוחלשים ביותר. ובגלל זה גם אני חושבת שהיום בדיון שלי גם שר הרווחה העביר עמדה דרך נציגת המשרד שהוא תומך בהערכת החוק והוא הולך לפעול בנושא, השר יעקב מרגי, ואני מעריכה את זה מאוד, עמדה לא מובנת מאליה. ואני מאוד מקווה שהדבר יישמע, ושהשר גולדקנופ יעשה את המעשה הנכון, זה יעיד עליו, על המשך הכהונה שלו, ייתן תקווה לאותם דיירים מוחלשים. כן, תודה רבה. טוב, אנחנו תמיד בעד שיתוף פעולה של קואליציה ואופוזיציה. בהחלט. תודה רבה, ועכשיו הפסקה קצרה, ואחריה. כן, מה יהיה פה? אחריה אנחנו נדבר על האפליקציה נגד האלימות, ואנחנו נסביר איך אפשר להגן על נשים מוכות באמצעות הטכנולוגיה. הפסקה קצרה, תכף חוזרת. מרקץ! מיד אחרי חדשות הערב, בכאן 11 וביישומון קאנבוקס לטלוויזיות חכמות. אנחנו באותו גיל לדעתי. כן. אני מתחילה, את ממשיכה. בבקשה. בובי בי בבים בבים בה. בובי בי באו פון פון. אני שתנה מאוד ושמי פלפלת. יש לי כפיצנים, דנת הפיצנים שורבה. והיא עושה לי לפעמים צרות כאלה. מזל שהכל קורה רק לטובת.
אנחנו באותו גיל, התוצאות חזרו. קארפול קריוקי מארחת את נינט טייב מחר ב10:10 בכאן 11 וביישומון כאן בוקס לטלוויזיות חכמות. מה, את רוצה להתגייס לצבא, נכון? כן. אז מה לעשות שהם צריכים לראות שאת מתפקדת כמו שצריך? Sign the fucking contract. I will not sign the contract. And I will come to you. תשבע לך שאם לא תענה לי, אני אוריד לך דרך הכרית. East Side, סדרה חדשה. ראשון, אחרי חדשות הערב, בכאן 11 וביישומון כאן בוקס לטלוויזיות חכמות. היום הזה חזרנו, שלום קרן. שלום יפעת. ואני רוצה לדבר איתך עכשיו על מכת מדינה, רצח נשים. את יודעת, באמת, רק אתמול נרצחה אם לשלושה ילדים. ועכשיו יש אפליקציות שאולי נועדו לתת איזשהו פתרון, מענה, לנושא הזה של אלימות. של אלימות, שלום, נמצאת איתנו לילי בן עמי, שלום לך. אחותה של... של מיכל סלע. זכרה לברכה. זכרה לברכה. במה מדובר? את יכולה לעשות לנו קצת סדר? מה זה הפיתוחים האלה והאפליקציות האלה שנועדו לתת מענה למקרים כאלה? בעמותת פורום מיכל סלע יש לנו שיתוף פעולה עם גוגל, כבר שנה שלישית. ועם שורה ארוכה של חברות הייטק ובאמת המוחות הטובים ביותר פה בישראל, כדי לפתח סטארט-אפים, פתרונות חדשניים, כדי להציל את הנרצחת הבאה, כדי למנוע רצח בתוך הבית. בסוף אלימות במשפחה זה קורה מאחורי הדלת הסגורה. וגם הפתרונות, אם תסתכלי עד היום, זה עולם יחסית מיושן. מה זה מקלט? להחביא את הקורבן. או להתקשר למשטרה ולצפות שהיא תגיע, והיא לא תמיד. בואו נעשה מניעה מראש, כמו שאת עושה חיסון נגד קורונה, או גילוי מקדים לסרטן, בואו נעשה גם כאן, נלמד לזהות את תמרורי האזהרה בזוגיות, ונפתח פתרונות טכנולוגיים שיודעים לזהות ולהתריע. אז לפני שזה קורה. מדובר? אז בפורום מיכל סלע ביום חמישי האחרון, חגגנו יחד עם שר הרווחה ומנכ״ל גוגל את הסיום של מחזור ג' של מיכל סלע סטארט-אפ אקדמי. בעצם שבעה סטארט-אפיסטים נוספים סיימו עוד תוכנית של פורום מיכל סלע וגוגל לפיתוח סטארט-אפים למניעת אלימות. עד היום יש לנו 204 רעיונות, אני אתן לך דוגמאות, לסטארט-אפים שמפותחים אצלנו להצלת חיים. למשל מיזם סניץ'. זה מיזם שבעצם יכול לגלות לך את מורידת האפליקציה הזאת כשהיא תצא החוצה לשוק. זה יגלה לך אם מישהו מרגל אחרייך, שם לך תוכנת ריגול בפלאפון, מוחק לך אימיילים, וואטסאפים, מחק לך חברים, בנים מהפייסבוק. זה לדוגמה תמרור אזהרה שחוזר על עצמו אצל נשים מאוימות על חייהן. וואי, רעיון מדהים. אני אתן לכם עוד דוגמה. מיזם רליון, זה מיזם שגם נולד אצלנו, ובעצם זה לחצן מצוקה קולי. בעצם את לא צריכה לגעת בנייד שלך, בדרך כלל נייד איתנו, אבל לא בהכרח הוא יהיה עלייך באותו רגע, ולא תדעי ללחוץ. את אומרת מילת קוד שאת בחרת מראש, לדוגמה פיצה, או אני לא יודעת איזה מילה את בוחרת, ובאותו רגע שאמרת את המילה, הוא מזעיק שלושה אנשי קשר שאת בחרת, כמו אחותך, אמא של החברה שלך, שולח להם את המיקום שלך, והודעה והקלטה של מה שקורה. זה היה למשל מציל את אחותי. עכשיו למשל, זה רק ברמת הרעיונות, או שזה כבר משהו שהוא כבר קורה בשטח? רליון למשל, הם בוגרי מחזור א' של פורום מיכל סלע, הרי ביום חמישי כבר סיימנו את מחזור ג', והמוצר שלהם כבר נמצא בחנות האפליקציות. אבל דיברת על שיתוף הפעולה עם משרד הרווחה, אז יכול להיות שהפיתוחים הטכנולוגיים מדהימים, אבל איך גורמים להם להיות מיושמים ושכאילו השתמשו בהם? אז יש לנו שיתופי פעולה גם עם משרד הרווחה וגם עם משרד לביטחון פנים. עם משרד לביטחון הפנים סגרנו לשיתוף פעולה של 2 מיליון שקלים באוגוסט האחרון, לשני פרויקטים של הגנה על נשים מאוימות, באמצעות כלבי הגנה וחברות אבטחה פרטיות שאנחנו שמים לאישה בבית, כדי שהיא לא תצטרך ללכת למקלט. הבית שלה היא המבצר שלה. וכלב מעניק לה חירות, שהיא תוכל להיות חופשייה, שהוא יפחד, לא שהיא תפחד. ועם משרד הרווחה, אני שמחה לספר שגם שנה שלישית, הם בעצם תומכים בכל המיזמים שלנו, מלבד זה שהם נותנים לנו את האתגרים, ואנחנו מביאות את זה לאלפי המתכנתים לפצח את האתגר. גם ביום שאחרי, כשיש כבר סטארט-אפים, משרד הרווחה מלווה את המיזמים שלנו, והם אפילו נותנים מדי שנה 50,000 שקלים פרסים בהקאטון השנתי שלנו. מה החזון? לאן אתם רוצים להגיע?
החזון שלנו זה אפס נרצחות בשנה. כמובן, מהפכה, זה אמיתי וזה יקרה, ואני יכולה להגיד לך שמכל העולם מזמינים אותנו. אני בנובמבר האחרון הצגתי את הסטארט-אפים הישראלים הללו בברזיל, בפרלמנט, בסנאט, ולפני זה הצגתי באום, בז'נבה, ובמחיני הקרוב אני בקנדה, מכל העולם מתעניינים על הסטארט-אפ ניישן. אני חושבת שזה יציל חיים, וזה יהיה ההצלחה הכי גדולה של הדברים האלה. תודה רבה לך, לילי בנעמי, שבאת לאולפן שלנו, וישר כוח. לזכרה של מיכל, שאותה לא הצלחתי להציל, אז היא זכרה מהפכה. תודה. ועכשיו למיזם שאמור לעשות לנו טוב על הלב, מסוג אחר, מעוטי יכולת וחיילים בודדים, זקוקים לפעמים לציוד מאוד בסיסי לבית, תנור לחורף, סמיכות, מחשב. שלום לשקד אושיסקין מהרוח החיה, אתה בעצם הרוח החיה, מאחורי עמותת גיבית. נכון. אני חשוב לדייק את זה, שאנחנו בעיקר מתמקדים לא במותי יכולת בכללי, אלא ספציפית לסטודנטים מותי יכולת וחיילים בודדים. איך זה עובד? מה עושים בעצם? מה עושים? אז כמה הרשות חברתיות עמוסות בציוד שמוסרים ונמסר כל הזמן. אנחנו מקבלים רשימה של אנשים שמקבלים מלגות סיוע מהאוניברסיטה. בעצם אותם אנשים אנחנו פונים, הם שולחים אלינו את ההודעות מה הם בדיוק צריכים, אנחנו מייצרים את החיפוש, ואת ההובלה, ומביאים את זה עד אליהם הביתה. בוא תפרק לי את זה, בוא תפרוט לי את זה לפרוטות. מה למשל צריך ומה הבאתם כבר? אוקיי, בגלל שאנחנו מדברים על סטודנטים, שבעצם לרוב אנחנו עובדים בירושלים. וסטודנטים, בשביל להיות סטודנט, בעיקר בדרך כלל צריך שולחן כתיבה, לכתוב, ללמוד עליו, צריך מיטה. יש לנו הרבה סטודנטים שבלי מיטה, חיילים מועדים בלי מיטה. אז אנחנו בעצם מקבלים את הפנייה שלהם, מחפשים ברשות חברתיות, ספה למסירה, שולחן למסירה. יש לנו עמותה שקוראים לה הובלות השועל, שאנחנו פונים אליהם והם עוזרים לנו את ההובלה. זה מדהים, כי בדרך כלל אני רוצה לתרום משהו, אבל עלויות ההובלה הן יותר יקרות מהמוצר עצמו שאני רוצה לתרום. מי שיקח, כלומר, את הדברים שלו. השיתוף פעולה זה פשוט מדהים. זה ממש מדהים, והעמותת השועל עושים את זה הובלות השועל עושים את זה בהתנדבות מלאה ועוזרים לנו, ובאמת הכמות מובלות שהם עשו לנו מדהימה מאוד. אגב, הם הובילו גם לנו את כל משרדי פורום מיכל סלע בחינם, הובלות השועל. מה הכי ריגש אותך מקרה אחד? אז פנתה אלינו מישהי לפני, אמת, אפרופו לנשים מוכות, פנתה אלינו לא מזמן סטודנטי שחוותה אלימות בבית שלה, ונזקקה בכמה שיותר מהר לצאת מהדירה. אז היא פנתה אלינו, ואנחנו הכי מהר שיכולנו, התארגנו על 5 מתנדבים, הובלות השועל, ועברנו את הבית למעונות אחרים שיכולה להתמודד שם בצורה יותר טובה. טוב, אני רוצה לתרום, לאן אני פונה? אופם, אנחנו בעיקר מחפשים, אנחנו מגיעים דרך העמותות, דרך הפייסבוק למוצרים, אז בגדול תפרסמי את הדברים שלך, אבל בגדול... ואתם תגיעו אליי? אנחנו נגיע אלייך, אבל... זאת אומרת, אתם מאתרים את האנשים בפייסבוק ולא אנשים באים אליכם. נכון, אופם, זה לגבי התרומות של הציוד. אנחנו בעיקר, הצורך המרכזי שלנו עכשיו זה יותר בכוח אדם. אנחנו מחפשים מתנדבים שיעזרו לנו, כי אנחנו מוצפים, המון סטודנטים צריכים, המון חיילים בודדים, ואנחנו כוח מוגבל, ואנחנו סטודנטים. איך פונים אליכם כדי להתנדב? אינסטגרם, גיבית באינסטגרם, בפייסבוק, אנחנו שמה ושלוח הודעה. שקד אושיסקין, תמסור לאמא שלך שהיא גידלה לך כמו שצריך. תודה רבה. תודה רבה. על הדברים הטובים האלה. ועכשיו זה הוולנטיין, לא יודעת אם את מעודכנת. כן, איך הכרת את בן זוגר? בחיים עצמם, לא ברשתות, אבל היום יותר ויותר אנשים הולכים לכיוון הזה, אז מי יותר מתאים? אבל זר פרחים את מקבלת... כן, אני מאוד מקווה. אונליין הוא... זה איום. לא, פיזי, אונליין לא נחשב. זה הזמן להגיד לכם, לא התארגנתם על מתנה, זה הזמן, אבל... בואי נדבר עם מי שמבין באהבה בעידן הדיגיטלי, ונגיד צהריים טובים. תמיר ליאון, אנתרופולוג שחוקר את תרבות הנוער והצעירים. אהלן, תמיר. היי. אז מה זה בכלל אהבה בעידן הדיגיטלי, וכמה זה שונה, אתה יודע, אנחנו מייצגות את הדור הקודם, כמה זה שונה ממה שאנחנו יודעות על אהבה? קודם כל, לא בטוח שהיא מצליחה. אם אנו מסתכלים על נתונים קרים, אז אני מניח שזה ש... או זאת שאתה אוהב, אתה רוצה להיות בשלב מסוים תחת אותה קורת גג. לא נשואים, אז יש עלייה אדירה במשקי בית של אדם יחיד. היום זה בעצם רוב משקי הבית בערים הגדולות, באירופה, באמריקה. שיעור הגירושין עלה פי כמה, אפשר להגיד, מאז שנות ה-60. הרבה אנשים מנסים צורות אחרות של, שהם בעצם נמצאים, נגיד, עם כמה אנשים,
אני לא יודע אם אפשר להגיד זה בטלוויזיה, אבל, ואם זה קשור, אבל תדירות יחסי המין אצל אנשים צעירים, יורדת בצורה משמעותית של זה, הרבה מחקרים. כמה זמן לוקח לנו להתאהב, נגיד, בדיגיטל? זה שונה? חקרת דבר כזה? כשאת ואני מדברים עכשיו, אם היו מחברים אותן לפנקשן MRI, היית רואה שאת מפעילה עכשיו 14% מהתקשורת, לעומת אם היינו עכשיו פייס טו פייס באותו חדר. זאת אומרת שאם את עכשיו מדברת עם אהוב אהובת ליבך בוואטסאפ, את נותנת לו עולה 14%, על 14% נורא קל לוותר. אבל הוא שולח לי לבבות. כן, אנחנו יודעים לקשור בין העידן הדיגיטלי לבין הפחד לאהוב, וקשור לכל הדבר הזה גם פומו בנוסף. כן, אני בעצם, אם יש הרבה אפשרויות, אז שום דבר לא שווה. כאילו כולם ממשיכים בחיפוש במקום להתנסות באהבה עצמה, כי הם חושבים שתכף, הנה עוד רגע, יגיע משהו יותר טוב? לגמרי, עשינו לזה מחקרים עוד לפני שהיה אתר היכרויות ראשוניים, וראינו זוגות שכבר הכירו כבר ביחד והכל, ועדיין הם כל הזמן גולשים, גם כדי לראות מה הם שווים בשוק, כל הזמן לעצמם, וגם כי כאילו כל הזמן אתה לא מסופק, היום יש זה ממש חרדות. ברגע שבחרתי בך, הפסדתי עוד המון אחרות. תגיד, תמיר, יש סיכוי שזה יחווה אולי רגרסיה או חזרה לאחור, שאנשים יבינו שהדיגיטל הוא לא הדבר הנכון ויעברו להיפגש שוב מחדש פנים מול פנים? הדיגיטל הוא נהדר, אם הוא פלטפורמה שעוברת אחרי זה, או מתישהו, לפייס טו פייס. כאילו שזה יהיה ממשק ליצירת המפגש הפיזי בחיים עצמם. וזה קורה היום, זאת אומרת, הרבה אנשים, יש אפליקציות, מי שמכיר, Thursday, כאילו, שזה על אותו יום, מאוד מצליחה, הטינדר אגב מאוד יורד, אוקיי? שבעצם נפגישה היום פיזית ביום חמישי. למה טינדר יורד? אנשים מחפשים קשר עם משמעות ולא איזה... צעירים מוכזבים ממנו. הוא לא נותן תשובות, הוא לא מגיע למקומו. הרבה אנשים בטינדר לא בשביל אהבה. ואני רק יכול לצטט את פרויד שאמר, אם תאהב, אז אם לא תאהב, אהבה אין יותר הרבה, זה רגעים קטנים של עושר. אבל אם לא תאהב, תהיה חולה. והיום אנחנו מדברים על מגיפת הבדידות. יש שרי בדידות, כידוע, בעולם, אנגליה, הולנד וכולי. נכון. כי פשוט אנשים בודדים הרבה יותר חולים. אז לטיפקס יש שורה. בוא, תשמע, גם סמוטריץ' אמר שהוא יטפל ברווקות המאוחרת. בוא, תמיר, תפרגן גם לנו. גם פה בישראל שמים את זה על סדר היום. לגמרי. תמיר היקר, תמיד נהיה כיף לדבר איתך. תודה. יאללה, הרבה אהבה. גם לך. טוב, יאיר ויינרב הוא ממש אף פעם לא בודד. לא. שלום ליאיר ויינרב. שלום קרן, שלום יפעת, מה שלומכן? אצלנו בסדר שם. כלומר, עכשיו אתה די, כן, אנחנו ביחד, אתה לבד, שלום לך. תכף אני אבוא אולי לבקר אותך, כן. בדיוק, עוד מעט נגלה שאת מגיעה אלינו כדי לעשות כאן אייטם מאוד מעניין במשחקי הכיס. אגב, קניתם כבר מתנה לאהובים שלכם או עדיין לא? אני המתנה, אני לא יודעת מה איתכם, אבל אני המתנה. אני עובדת על זה, אני פשוט גיליתי את המידע הזה רק לפני התוכנית, אבל אני, אל תדאג. האמת שגם אני, לא נעים להגיד. טוב, מקווה שיקבלו אותך בבית. יקבלו.